Gamma שתי דנה זה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ' בדיוק לפי הקיק אם איך הוא ראי רק רוצה שזה ידביק אני בא לה ברוסית גברת, פתח התיק פתח התיק תפתח בגש יש נשק 60 על האה מאמי מזיעה לחוץ בחזיעה אוהב שהיא רעה ביץ' ברמה כי יש לה על מה כולה סקסי עושה אותה על ספינה מאמי מרינה אומרי הוא חם רק מאמי קרינה מאמי משינה יוליה מכונה אני הורדתי את יאנה לדרגת טטיאנה נותן לה ויטמיני ים עשר בתוך הביט מלא בפרוטאינים רוסיה ולטיני טעות שלי לא רוסיה, אוקראיני כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ' בדיוק לפי הקיק אם איך הוא ראי רק רוצה שזה ידביק אני בא לה ברוסית גברת, פתח התיק פתח התיק תפתח בגש פס של החוטיני, שמתי שתי זיתים בפסלה למה מאמי מרטיני, אז כדאי שתאמתיני יש לי פה שיחה אינטימית היא הורידה את המכנס, היא גם למטה בלונדיני חצי רוסי, שולט בגלובוס בא עם אוף באוטובוס אוטובוס, חצי תימני עם מוחד זין בלי הגת וזה מצחיק כמו הסוכה של דייוויד בלאט סוכה בלאט, שחמט הפלתי את המלך סקאי עושה את המלך